יעמוד לעם ישראל שבעזרת השם יצליחו, ויהיה השבוע הזה שבוע של ברכה, של הצלחה, של חיים טובים, של יהדות, שתהיה הרבה יהדות בארץ הקדושה, ויהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא במה שאנחנו עושים. אז נדבר היום בענייני הפסח, ברשותכם. ענייני הפסח, רבותיי, יש לנו גמרא במסכת פסחים. גמרא במסכת פסחים, דף למד, ידוע שם שדעת רבה, וזה למעשה נפסק להלכה, שחמץ בפסח במשהו. כלומר, בכל דבר האיסור, כל איסור, אנחנו יודעים שהוא בטל בשישים. אם מתערב דבר איסור, ויש כנגדו 59 או 60 של היתר, אז הוא מתבטל. אבל חמץ, בימים האלה שעדיין הוא מותר, באכילה הוא כן בטל. אבל בפסח עצמו, ואני לא רוצה להיכנס כעת להלכה של חוזר ונאור בוויכוח ההלכתי עתיק יומין, אבל אני מדבר כעת פסח, בפסח עצמו, אם יתערב חמץ בתוך הפסח, אז הוא אוסר את הכל. חמץ בפסח במשהו. ובאמת צריך להבין מה העניין שבפסח כל כך חמור והחמירו בפסח. כבר הגאון הרדב"ז, עליו השלום, שאלות ותשובות שלו, חקר את העניין. שם הוא שואל, מה השתנה חמץ מכל שאר האיסורים שרבותינו גזרו עליו שהוא אסור במשהו? וגם ראינו שגזרו, והתורה, למעשה התורה אסרה, בא לראה ובא להימצא. ושלא מצינו בשום דבר איסור. ועוד יותר, גזרו גם שאנחנו צריכים לבדוק אחריו בחורים או בסדקים. ולבער אותו ולשרוף אותו. הרי מאיזה טעם? אומר, אם מטעם כרת, שחמץ בפסח, מי שאוכל כזית חמץ, חס ושלום, חייב כרת, יש גם חלב ודם שחייב עליהם כרת, זה דאורייתא. ולא ראינו שבחלב ודם כתבו את כל האיסורים ואת כל ההגבלות האלה. אז מה קרה פה? מדוע חמץ ופסח כל כך חמור? ואם נאמר משום דבר שיש לו מתירים, זאת אומרת, עכשיו הוא אסור, אבל יש זמן אחר שמחוץ, אחרי פסח, הוא יהיה כן מותר, מצינו כמה וכמה דברים בדבר שיש לו מתירים, לא גזרו גזרה כזאת. ואם תאמר משום שהוא אסור בהנאה, יש לנו את שור הנשכל שהוא אסור בהנאה, ובשר בחלב שאסור בהנאה. ולא ראינו על בשר בחלב שכתוב שאני צריך לחפש אחריו בחורים ובסדקים וחייב לשרוף אותו. בסוף הוא כותב, וליבי אומר לי, רדב"ז היה ענק בתורה. בנו דוד בן זמרה, חי לפני 500 שנה, היה ראש הרבנים במצרים, ומצודתו הייתה פרוסה על כל העולם כולו. אומר לי, בי אומר לי שחמץ בפסח רומז ליצר הרע. ולכן צריך לחפש אחריו בחורים ובסדקים, וצריך לבערו מן העולם. אז אין הסבר לעניין של חמץ, וכן גם שאר הפוסקים, המפרשים, לא נתנו איזה הסבר אחר, מה שנתן לנו הרדב"ז, שהחמץ ופסח רומז זה יצר הרע. ככה אנחנו רואים לכל האורך, שגם חכמי הקבלה והמפרשים, וגם מחברי התפילות, שכתבו לנו גם על ביאור חמץ, אנחנו רואים שצריך אחר כך להתפלל שהאלילים כרות יכרתון, ושהקדוש ברוך הוא יעקור את יצר הרע מן העולם. אז אלה הם דברי עליו השלום
הרדב"ז עליו השלום, כפי שהזכרתי לכם. עכשיו יש עוד דבר אחד, נקודה שרציתי לעמוד עליה ברשותכם בלילה. יש ברבנו הארי, בספרו שער הכוונות, כתב שמי שנזהר בחמץ ופסח במשהו, זאת אומרת נזהר מאוד, שלא ייכנס לפה שלו שום דבר שיש בו אפילו חשש של חמץ, מובטח לו שכל השנה לא יחטא. כך כתב רבנו הארי, בפירוש בשער הכוונות. מובטח לו שלא יחטא. ולא כתוב לא ישלים שנתו, אמנם יש מהפוסקים כתבו, אבל הוא לא כתב את זה בקשר לזה. רבנו הארי כתב לגבי ליל שבועות, שבליל שבועות צריך להישאר ער כל הלילה, שם הוא כתב, מי שישאר ער כל הלילה בליל שבועות ולא ישן אפילו רגע אחד, ויעסוק בתורה כל הלילה, מובטח לו שלא ימות באותה שנה, אלא המילים של רבנו הארי. אבל לגבי חמץ הוא כתב, מובטח לו שיצר הרע לא ישלוט בו, והוא לא ייקשל אפילו בשוגג, כך נראה מדבריו. החזיק אחריו רבנו הרשש, שהיה ענק גדול, ואיש פלא, רבי יונה מוסר שלום של רבי, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, מחילה. הוא כותב, רבנו הרשש, בספרו נהר שלום, כך כתב בדף למד ג' שצריך האדם להיזהר מאוד בימי הפסח, מחמץ, ולא רק מחמץ, אלא גם ללמוד בהם תורה, כי לא ניתנו שבתות ומועדים טובים אלא לישראל, אלא כדי שיעסקו בתורה. ממשיך וכותב שבנוסף לימי הפסח, גם ימי העומר. כותב הרשש, ודע שפסח וימי העומר הם שורש, זה המילים שלו, שורש לכל ימי השנה. כי בדרך שיתנהג האדם בהם בפסח ובימי העומר, כך ינהגו איתו כל השנה. זאת אומרת, אם אדם רוצה לדעת איך ייראה החיים שלו בעוד שנה עד פסח הבא, אז הוא צריך לדעת איך הוא מתנהג בימי הפסח שממשמשים ובאים בחג, וכן ימי העומר, לא מספיק ימי הפסח, אלא גם ימי העומר, להעביר את הזמן בעיקר בלימוד תורה, במעשים טובים, ובעבודת השם, תפילה בכוונה וכו', ואז יהיה לו, ילך בטח, ותהיה לו שנה מוצלחת ומבורכת, מושלמת בכל מכל כל. אלה דברי הרשש. והאמת צריך לדעת להבין מה קרה פה, מה הסיבה שפסח יש לו כל כך מעלה גדולה. מה שלא ראינו לא בראש השנה ולא ביום הכיפורים ועשרת ימי תשובה וכל המועדים שיש לנו לאורך כל השנה, אין לנו מועץ כזה שכאלה הבטחות וכאלה דקדוקים אנחנו מוצאים כמו שמוצאים בפסח. מכל הבחינות ומכל הצדדים, ולמה דווקא כאן כותב הרדב"ז שזה קשור ליצר הרע, ואנחנו יודעים שזה עיקר ביאתנו לעולם הזה, זה להילחם עם יצר הרע, לעקור אותו ממיתנו ולהתגבר עליו כל רגע. איך כותב רבנו בחי בחובות הלבבות, זה תמיד שאני מזכר מזה, זה מסעיר את הלב. הוא כותב, אתה הולך לבית הכנסת, הוא הולך איתך. אתה יושב בבית המדרש ללמוד, הוא יושב לידך. אתה הולך לאכול, הוא יושב מולך. אתה הולך לישון, הוא ישן איתך. זאת אומרת, אין לנו מאיפה לנוח מיצר הרע. וידוע, הפסוק הרי אומר, ושם ינוחו יגעי כוח. ורבותינו דרשו את זה על יצר הרע, שצדיקים, אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. בעולם הזה כל הזמן הם נלחמים עם היצר, ובכל מדרגה שאדם עולה עדיין לא, הוא לא מתפטר ממנו. הוא ממשיך להילחם בו, אם זה בעניין של גאווה, אם זה עניין של יוהרה, אם זה עניין של פנייה לא לשם שמיים,
אם זה כל מיני עניינים אחרים, שכל הזמן יצר הרע מנסה להביא לו איזה דברים, להפיל אותו חס ושלום ולהכשיל אותו. ושם, בעולם האמת, הם רצים, הצדיקים, מעלים אותם ממדרגה לעוד מדרגה, בלי סוף. ושם ינוחו יגעי כוח. אז צריך להבין מה העניין של פסח, וכל המהלך הזה שאנחנו מדברים בו שבפסח. אם נתבונן, יש לנו גמרא במסכת ראש השנה. גמרא במסכת ראש השנה, יש שם סוגיה מאוד מעניינת בדף י' א', המחלוקת בין רבי אלעזר לרבי יהושע. צריך לדעת שרבי אלעזר היה אדם גדול מאוד, ואלעזר הגדול, כך קראו לו. הוא רבי אלעזר בן הורקנוס, היה כהן. אמנם הוא בגיל מאוחר יחסית, הוא התחיל ללמוד תורה. גם רבי עקיבא, תלמידו, היה אותו דבר. ועקיבא היה תלמיד שלו. אבל רבי אלעזר הגדול היה עובד אצל אביו. אביו היה בלוד, ואביו היה עשיר גדול מעשירי ישראל באותה תקופה של רבן יוחנן בן זכאי. והוא עזב את הפרה, ואבא שלו, הוא ביקש מאבא שלו ללכת ללמוד תורה, ביקש גם לשאת אישה, אבא שלו אמר לו, אתה לא תעשה כלום עד שלא תעבוד. אז נתן לו פרה לחרוש. חרש פרה, הוא לא ידע לחרוש, והפרה נתקעה, הרגל שלה נתקעה בתוך האדמה, ושם יצא מהשמיים, היה סלע, ונשברה רגל הפרה. ומשם יצא הפתגם לטובתו, נשברה רגל פרתו. הוא אמר, אוי ואבוי, יבוא אבא, יצעק עליי, מה אני אעשה? עזב את זה וברח. והלך ברגל, המדרש אומר, 7 ימים עד ירושלים. ולא אכל ולא שתה. כדי להשקיט את רעבונו, לקח רגבי אדמה ולעס אותם, והגיע לירושלים ישירות לישיבה של רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי מקבל אותו, אין שם לא הרשמה ולא מבחנים, ומתי מקבלים, ותביא תעודות וחקירות ודרישות, אין רבן יוחנן בן זכאי מדבר איתו, אומר לו בסדר, לך אצל רבי יהושע, שלח אותו לרבי יהושע. קיבל אותו ישר. רבי יהושע לקח אותו אצלו הביתה, הלין אותו שם, והמדרש אומר שרבי יהושע חשב שרבן יוחנן בן זכאי האכיל אותו אצלו בבית והוא בא אליו. ורבן יוחנן בן זכאי התכוון שרבי יהושע יאכיל אותו. אז לא זה האכיל אותו ולא זה האכיל אותו. הוא ישן בלי אוכל ולא דיבר. למחרת הוא בא ליד רבן יוחנן בן זכאי, ראה יוצא לו ריח רע מהפה. שואל אותו רבן יוחנן בן זכאי, אכלת? אמר לו, לא. אז קרא רבן יוחנן בן זכאי מיד לרבי יהושע. אמר לו, רבי יהושע, זה רבי יהושע בן חנניה. מה? אמר לו, אני חשבתי שאתה אכלת אותו. אמר לו, מה זה? אמר לו, כשם שיצא ריח רע מפיך, כך יצא ממך ריח טוב בעולם. וכך זכה רבי אלעזר הגדול, איך הוא אמר, אם יהיו כל הימים דיו, וכל אנשים דבלרים, וכל השמיים יריעות, וכל הקנים קולמוסים, לא יספיקו לכתוב את התורה שאני כתבתי. מרבותיי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. אז, כל זה רציתי להראות מי זה היה, להבין שאנחנו לא מדברים באנשים כמו שאנחנו מכירים היום, זה לא, זה יותר ממלאכים. זה רבי אלעזר, והתלמיד שלו רבי יהושע. ושניהם חולקים שם בגמרא. רבי אלעזר אומר בתשרי נברא העולם, רבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. וכל אחד מביא ראיות ופסוקים לסברה שלו. בא רבנו הארי ושואל, ריבונו של עולם, לא מובן פה. משהו כאן לא... לא מסתדר. מה, יש מחלוקת במציאות? הרי בסוף אנחנו הולכים, נוהגים, כמו רבי אלעזר, שבתשרי נברא העולם. אנחנו אומרים בתפילה, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, כחוק לישראל הוא, משפט לאלוהי יעקב.
אומרים התפילה, כשם שיצא האדם הראשון בדימוס לפניך היום, בו ביום חטא, בו ביום נברא, בו ביום אכל מעץ הדעת, בו ביום ביקש מחילה, התוודה, ובו ביום נסלח לו. אז מה קורה פה? אומר רבנו הארי, אין פה מחלוקת, תבין. אלו ואלו דברי אלוהים חיים. אז איך יסתדר? הוא אומר, תדע. העולם נברא אמת, העולם זה הגשמיות, זאת שאתה רואה את כדור הארץ, את השמש, הירח וכל היקום, זה נברא בתשרי. אבל לפני כן, שישה חודשים קודם, אם יש מושג להגיד זמן, זה, אבל כדי שהמוח יתפס באיזה משהו, כדי שלסבר את השכל, אז בניסן שלפני כן נבראו הנשמות. יוצא שניסן זה יום לידת הנשמות שלנו. זה נברא העולם. אז רבי יהושע סובר שהעיקר זה מתי נבראו הנשמות. אז אני הולך אחרי ניסן. אבל רבי אליעזר אומר לו, העולם נברא בתשרי. הולכים לפי תשרי, ובאמת אנחנו סופרים תשפ"א, מ-א' בתשרי, תשפ"א. לא ניסן, זה ראש חודשים, כן, אבל זה לא זה. עכשיו נמצא שניסן זה קשור לנשמות. עכשיו, אומר רבנו הארי, חידוש עצום, לא רק שנברא העולם הנשמות בניסן, אנחנו, עם ישראל, כל אחד מאיתנו, בליל פסח, שימו לב מה אומר רבנו הארי פה, בליל פסח זוכה לקבל נשמה חדשה לשנה הבאה. זאת אומרת, המדרגה הרוחנית שכל אחד מאיתנו יימצא בה, מתת וב בחודש ניסן השנה הזאת עד י' ד' בניסן בשנה הבאה נקבע בליל פסח. ולמעשה יש לך ארכה של עוד 7 ימים, כי הוא אומר לך שתיזהר, רבנו הארי אומר לך, תשמר מחמץ משהו, אז יש לי את ליל פסח, זה ליל הלידה, זה יום ההולדת של הנשמות שלנו. כל אחד מאיתנו בתפילת ערבית שמתפלל בליל פסח ואומר הלל הגדול בברכה ובשמחה, ואחר כך חוגג את החג, שותה 4 כוסות ואוכל את הכזיתות ומקיים את כל המצוות, מקבל נשמה קדושה גבוהה עצומה של שנה הבאה. זה פירוש בניסן עברה העולם. כך מפרש רבנו הארי. רבנו הארי יש לו יסודות איתנים, לא נוכל לשבת ולתאר את הערך שלו. אם מרן רבי יוסף קארו, עליו השלום, התחתן איתו, הבן של מרן נשא את הבת של רבנו הארי, ובשבת קודש נפגשו יחד, ומרן ראה, שמע את דברי רבנו הארי, סופר שם שאחר כך בלילה, מוצאי שבת, הוא חזר לבית, הוא אמר לאשתו, מה אגיד לך על האיש הגדול הזה, הענק הזה, רבנו הארי? כמה קדוש הוא! ומרן מתאר במילים, וזה, רבותיי, זה דור של ענקים, היה שם אז באותו דור המבית, שהיה ענק בתורה, רבנו משה בן יוסף טרני, היה רבי שלמה אלקבץ, הרמק, היה אז את מרם אלשך, שהגדול בתורה, בפסקים, בהלכות, היה לו בית דין בספרד, היה שם את מעריטץ, רבי יום טוב צהלון, ועוד. הוא אומר שבדור הגרוע הזה אני מפחד שהוא לא יישאר פה עוד בדור שלנו. כך אומר מרן. והתקיים, הנבואה של מרן התקיימה. בשין למד ב' נפטר רבנו הארי, הלך לעולמו. מרן נפטר אחריו ב3 שנים. בשין למד ה'. אז רבנו הארי בר סמכה הוא
והוא אומר שתשמע, אתה מקבל את הנשמה שלך בפסח, ותיזהר, אבל תשמור עליה, איך תשמור עליה? שתיזהר בכל ימי הפסח, שבעה ימים ושבעה לילות, אל תכניס לפיך שום דבר שיש בו אפילו חשש המת. ואז אתה תהיה שמור כל השנה. שנה הבאה ירחם השם, עוד פעם נתחיל מחדש, מהדורה חדשה. וככה עוברים עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וברוך השם, עולים במדרגות, עם ישראל הולך ו... ועולה, הולך ו... ו... כאשר יענו אותו, באים הרשעים, באים עוקרי הדת, מנסים לשבור, להרוס, לנטץ, לא יצליחו, לא יעלה בידם. התורה הקדושה היא, ועם ישראל עולים והולכים ועולים. אז ראינו מכאן מעלת הימים האלה של פסח, כמה הם חשובים, כמה הם גורמים מעלות גדולות ועניינים נפלאים מאוד. עכשיו, כדי להבין עוד יותר את העניין של האכילה, אז נשים פנינו לגמרא במסכת בבא קמא. גמרא בבא קמא שמה מביאה בדף למד, קטע, שתי שורות לפני המשנה שם, גמרא אומרת, אמר רבה, היימן דבעי למהווה חסידה, מי שמנחפש מלתד מילה דחסידות, לקיים מילה דברכות. זאת אומרת, מה יעשה? יקיים לצאת ידי חובה שלא ייכנס לספק ברכות. זה, ובאמת, עניין של ברכות זה חמור מאוד. מה העניין של לקיים מילה דברכות כל כך חמור? אז הרמב״ם עליו השלום בספר המורה, וראיתי אותם מילים כתב גם רבנו משה חיים לוצאטו בספרו מסילת ישרים. למה אנחנו כל כך מחמירים? אני שנייה נחכה עם הנושא של ברכה, אבל למה מחמירים בענייני אכילה? שאדם לא יבוא לפיו דבר אסור. כל כך חמור. רואים שהחמירו בזה רבותינו מאוד, והיו נזהרים בזה. אנחנו רואים שרבי פנחס בן יאיר, הגמרא מתארת כמה וכמה, שלא באו לידי נכשול, שלא נכנס לפיהם איזה דבר אסור. אז כדבר איסור שנכנס זה חמור מאוד. הרמב״ם מבאר למה, הוא אומר, בגלל שכל עבירה שאדם חלילה נכשל בה, היא לא בתוך גופו, היא חיצונית אליו. אבל מה כן נכנס לתוך הגוף, איזה עבירה נכנס לתוך הגוף? זה אוכל, שאדם אוכל או שותה דבר אסור, או אפילו שתה בלי ברכה, אכל בלי ברכה. זה חס ושלום נכנס לתוך הגוף ונהיה בדם שלו. וכתוב בתורה, כי הדם הוא הנפש. כלומר, זה חלק מהדם. זה האדם עצמו. מה זה אדם? אפר, דם מרה, כך גמרא אומרת. אז יש בו אדם שלו, זה מתערב בו. ולכן אמר, איימן דבעי למהווה חסידה, לקיים מילד ברכות. שמה יש בברכות? אומר הרמב״ם, יש לי סתירה. אם אני אברך כשלא הייתי צריך לברך, אז חס ושלום שלא יבוא לעבור, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. רוב ככל הפוסקים מסכימים שהעבירה שלא תישא היא בברכה לבטלה. כלומר, כשכבר הוא ברך, והוא מברך עוד פעם, אפילו שהוא שכח,
אמן. אז פרשות מרן, פאר הדור, גאון ישראל, ברק הרעי דאבו, שאלה עדי זיווה ויקרא מנן לאנמין, מרן רבנו יצחק יוסף, הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, שעושה ומעשה כל ימיו, להרביץ תורה ולהרבות תורה בעם ישראל, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יוסיף לו כוח ובריאות ועוצמה, שיזכה שדבריו יהיו נשמעים, ויזכה להעמיד עוד תלמידים ותלמידי תלמידים, וילכו לאור תורתו עד ביאת משיח צדקנו בקרוב, שנזכה לגאולה השלמה בימיו ובימינו, תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח. אז מוריי ורבותיי, ברשות הרב אני רק אסיים את הדברים. דיברנו על ספק ברכה לבטלה, אז הרמב״ם כותב שאם הוא חלילה עובר, אז העובר על לא טיסה. וכך מוסכם, תראה לאורך יביע עומר, בלי סוף, כמה מרן עליו השלום היה חושש לברכה לבטלה. מצד שני, הוא אומר, אם הוא צריך לברך והוא לא מברך, אז הוא עובר על מה שהגמרא בברכות אומרת, שאמר רבי חנינא בר פפא, כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה, גוזל לאביו ולאמו. ועוד יותר, הוא כותב שם גם כאילו מועל בהקדש. זה קדוש, אסור לי לגוע בשום דבר, אסור לי לאכול כלום, עד שאני מברך. שנאמר, גוזל אביו ואמו, ואמר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. אז נמצא שאני כאן בדילמה קשה מאוד, או חס ושלום האדם עובר על לא טיסה, או עובר על גוזל אביו ואמו. לכן אמר רבה, היימן דבעי למבה חסידה, לקיים מילי דברכות. עכשיו מכאן נחזור לעניין של פסח. עכשיו יוצא פסח, אחרי שראינו שפסח זה ניסן, זה שיטת רבי יהושע, שבו נברא העולם והוא מדבר על הנשמות, ואנחנו מקבלים נשמות, שזה רוחניות, בחג הפסח, אז פסח הוא קובע לנו, לרוחניות שלנו עד השנה הבאה, ויכול להיות שלאורך ימים ושנים גם, אז זה חמור מאוד, וזה משפיע על הנפש של האדם, וראינו גם אפילו שמשל השח כותב ביורה דעה לגבי האדם שהיה מעשה, שאחד אשתו חלתה אחרי הלידה, לא עלינו, ולא התחלה להעניק את התינוק, והיה שתי אפשרויות, או לקחת מנקת גויה, שזה עולה פרוטות, או מנקת יהודיה, שזה עולה יקר יותר. והשח כתב שביות ויש לו אפשרות, הוא חייב, לקח, אפילו שזה חסידות, לקחת לה מנקת יהודיה, כיוון שהמנקת היהודיה אוכלת דברים כשרים, והיא, והטעם של האוכל שהיא אוכלת נמצא בחלב שלה, והתינוק ינק מחלב של יהודיה. כמו שאמרו אצל משה רבנו, פה שעתיד לדבר עם השכינה ינק חלב גויה, לכן יש עניין בלהחמיר בעניין של האכילה ככמה שאדם יכול, כי זה משפיע על הנשמה של האדם. יוצא לפי זה שבאמת הימים האלה הם קובעים לרוחניות של האדם בניסן נברא העולם. ואני אסיים במילה אחת, שאדם ידע שליל פסח הוא לילה קדושה מאוד מאוד. אנחנו, ידוע, היום הדור שלנו הרבה מחפשים סגולות. מצאתי שבשיר השירים במדרש, מה הוא אומר, אמר רבי יוסי, בדורות שקדמו, רבי יוסי אומר, היו אוהבים לשמוע הלכה. אבל הדורות שלנו, רבי יוסי אומר על הדור שלו, מחפשים סגולות ומשלים. אוהבים לשמוע סיפורים ואוהבים לשמוע סגולות. אבל יש החזקוני המפרש הידוע בפרשת תולדות, שם שיצחק אבינו עליו השלום קורא לעשיו ואומר לו, לך נא אל השדה. אומר החזקוני,
אמר יצחק לעשיו, הלילה הזה תללי שמיים נפתחים ויורדים בשמיים, והברכה מתקבלת, זה המילים, מפי המברכים. ראיתי שהמקור זה פרקי דרבי אלעזר, פרק למד א', אותם מילים, ההזגוני העתיק אותו. אז המקור בפרקי דרבי אלעזר, יש שם פרק למד א', הוא אומר שלברך בליל פסח, הברכה מתקבלת. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו, כל מי ששומע, ינצל את הימים האלה שלקראת פסח, להכין את עצמו, כתבאל לקראת החג הנפלא הזה, שבעזרת השם יריק עלינו הקדוש ברוך הוא שפע וברכה וחיים ושלום, ובעזרת השם יצליחו גם כל העסקנים וכל העוסקים במלאכת הקודש של הפצת התורה בעולם, בארץ, פה, ונתפלל לטובת ולהצלחת כל גדולי ישראל, בראשם מרן, שהשם יאריך ימיו על ממלכתו, לשמור על בריאותו, אורך ימים, יהיו דבריו נשמעים, ויוסיף עוד חיילים לתורה, ונזכה בזכות זה לביאת משיח צדקנו ומהרה בימינו, אמן. חזק וברוך לגאון הגדול, מעוז ומגדול, חבר חיבורים בחוקם, בנם של קדושים, הגאון אבי בן ציון מוצפי, שם ישמרו וחייו, שמזכה אותנו בדברי תורה, בעל פה, בכתב, יש לו הרבה חלקים, יש לי בבית, אני שתי צטבות, סוכה בציון, שני צטבות, אני למעלה מ-20 ספרים, מן פורת יוסף, שמשיך עוד לעשות כאלה וכאלה בתורה שבכתב, מלא וגדוש, תורה שבכתב ותורה שבעפה, ויפוץ למנותיו חוצה, להדיל תורה ולהדירה.